רגע, בוא. אני עושה סרטון. אליה? נענה. רגע, לא. בוא נכניס את זה. אבל זה לא נורא. אליה? אליה? מה זה? נס. רגע, הוא רוצה לצלם אותה, אתה מחזיר לו. אני עושה סרטון, אני מצלם אתכם. אתה יודע מה? אני אעלה אותך ליוטיוב, כולם יראו אתכם, יהיה לכם 1,000,000 צפיות. זה ליוטיוב. לא ליוטיוב, זה הפייסבוק. לא. אבא, קח את דולי לבריכה. לא, דולי, בואי יפה, שבי שם בצל, בואי יפה, נצלם גם אותך, בואי ג'ונג'ון היפה, גולדה שלי, בלונדה, בואי. אבא, תראי לאבא, אליה, תראי לאבא, כשכבר בתוך המים מתרגלים